בספר שמות. ואנחנו בפרק כ"ד פסוק ג'. ויבוא משה. ויספר לעם את כל דברי השם ואת כל המשפטים. ויען כל העם, כל אחד, ויאמרו כל הדברים אשר דיבר השם נעשה. שאלה, על איזה דברים מדובר? מה? איזה מצוות? בהר סיני, לפי מה שלמדנו אתמול, שלשום, על פי דברי רש"י, הפסוק הזה קורה לפני מעמד הר סיני. נכון? אין או לא? ראינו על פסוק א', מה אמר רש"י? ואל משה אמר, רש"י הסביר לנו, פרשה זו קודם עשרת הדיברות, ובדלת סיוון נאמרה. לא שומע, מה אתה אומר? אם הוא אומר להם מצוות שהם ידעו, אז מה הוא צריך להגיד להם? מה זה המצוות שהם ידעו? אז אם הם ידעו, אז לא צריך להגיד להם את המצוות. כן? פסוק ג' אם כן הוא קשה. ויבוא משה ויספר להם את כל דברי השם ואת כל המשפטים. אלא זה בא לומר, כך אומר רש"י, כל מה שידוע מספר בראשית ועד פרשת משפטים. איזה משפטים? אומר רש"י, שבע מצוות שנצטוו בני נוח, ושבת וכיבוד אביהם, ופרה אדומה, ודינים שניתנו להם במרה. כן? מבראשית ועד מתן תורה, וחתם מצוות שנצטוו במרה. מעניין הדבר הזה. יוצא לפי זה שיש למשה ספר שלא מובא כאן, נכון? כתוב למשל פסוק ד', ויכתוב משה את כל דברי השם, וישכם בבוקר, ויבן מזבח תחת ההר ושתים עשרה מצבה לשנים עשר שבטי ישראל, וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות ויזבחו זבחים שלמים לשם פרים, ויקח משה חצי אדם וישם בהגנות וחצי אדם זרק על המזבח, ויקח ספר הברית ויקרא באוזני העם. מהו אותו ספר הברית שמשה קרא בו? לפי רש"י, יוצא שזה ספר שלא נמצא בידינו. איפה כתוב בתורה, איפה כתוב על ספר הברית? באיזה ספר מוזכר ספר הברית? בספר התורה. בספר התורה מוזכר ספר הברית. משמע שספר הברית איננו התורה. נכון? בספר התורה מסופר על ספר הברית. אז לא יכול להיות שמספרים בתורה שהוא לקח את ספר הברית ושזה אותו הספר. כי אז הוא צריך לקחת בידו ספר שבו כתוב שהוא לקח את הספר. אבל כדי להגיד שהוא כתב את הספר זה צריך להיות דבר שכבר קרה. אתה לא כותב על דבר בלשון עבר אם הוא עוד לא קרה. נכון? כמו שאדם יאמר, זה הפרדוקס הידוע, כל מה שאני אומר הוא שקר. האם משפט כזה הוא הגיוני? כל מה שאני אומר הוא שקר. אז כולל המשפט הזה, אם כן מה שאני אומר זה לא שקר, אז אם כן אני דובר אמת. ומה אני אומר? שכל מה שאני אומר הוא שקר. אם כן זאת אמת. יש פה סתירה פנימית. אז גם פה, לא יכול להיות כתוב בתורה, ויקח ספר הברית ושהכוונה לתורה. אז אתה אומר בעצם, החלק של התורה שהיה כתוב עד עכשיו. כן, אתה מדבר כמו רבי אברהם בן עזרא. נכון? רבי אברהם בן עזרא אומר, אחר שסיפר להם כל דברי השם, המצוות והמשפטים, כתבם. וזהו ספר הברית.
כן? עד ואלי המשפטים. כן? ככה אתה אומר. גם רשי, ויכתוב משה מבראשית ועד מתן תורה, וכתב מצוות שנצטוו במערה. איפה הן כתובות בתורה המצוות שנצטוו במערה? איפה? באיזה פרשה? אם זה לפני מתן תורה, אז רשי כבר אמר לך, מבראשית ועד מתן תורה. נכון? אז מה רשי מוסיף ואומר, וכתב מצוות שנצטוו במערה? מה הן המצוות האלה שנצטוו במערה? איפה הן כתובות? שתי אפשרויות. או שרשי מתכוון לומר שפרשת משפטים זה המצוות שנצטוו במערה. זה מעניין, נכון? או שהוא מתכוון שמשה כתב משהו אחר שלא כתוב לפנינו בתורה. נכון או לא? או שאני טועה? או שמה רשי מתכוון לומר שכל כל פרשת משפטים נצטוותה במערה, וזה לא יכול להיות, מסיבה פשוטה. רשי בפרק כף א', פסוק א', אומר, כל מקום שנאמר אלה פסל את הראשונים, ואלה מוסיף על הראשונים. מה הראשונים מסיני? אף אלו מסיני. ולא ממערה. כן. כן, אבל ודאי שיש מצוות מסוימות שנצטוו במערה. הבעיה שרשי כותב, וכתב מצוות שנצטוו במערה. וכתב. איפה הוא כתב אותם? האם בספר התורה שלנו? ברור שלא. כי הרי רשי אומר שני דברים. שהוא כתב מבראשית ועד מתן תורה. אז זה כולל את פרשת בשלח, ששם מסופר מה שקרה במערה וכו'. ונוסף על כך, וכתב מצוות שנצטוו במערה. האפשרות היחידה הייתה יכולה להיות, אם היינו עקביים ברשי, לומר שמצוות שנצטוו במערה זה מה שכתוב אחרי מתן תורה. דהיינו פרשת משפטים. אבל פרשת משפטים, רשי בעצמו אמר לנו שניתנה בסיני, ולא במערה. מסקנה, משה כתב עוד ספר, והספר הזה איננו כתוב לפנינו. לפחות לפי רשי. כן. נו. הוא מתכוון כאילו שהתקופה שהכנעני אז היה בארץ. כך אני מפרש את זה. ואז כאילו, ואז הוא כאילו מדבר, כאילו זה נשמע כאילו מספר מישהו שהיה בתקופה אחרת, אתה מבין? אז זאת אומרת, יש דברים כאלה ש... לא יודע, יש סימנים בתורה שמדברים על תקופות שמצוינות על פי זמנים שהמים נגיד היו בארץ, או לא יודע. א', לא אמרת מה השאלה שלך. ב', גם אם את ברורה שאני מבין למה אתה מתכוון, זה לא קשור לנושא שלנו. אנחנו דנים עכשיו על נושא אחר. מהו ספר הברית שמוזכר פה בפסוק? זה הכל. זה מה שמעניין אותנו. הכנעני אז בארץ, שאלה יפה, אבל זה לא הנושא שלנו. זה שאלה אחרת. מה שאתה שואל, זאת שאלה אחרת. זאת לא השאלה שאנחנו עסוקים בה. אנחנו שואלים שאלה פשוטה שבפשוטות. מהו ספר הברית? זה הכל. לא מתחילים לעשות סיבובים. בסדר? יש לך שאלה על והכנעני אז בארץ? תראה, נדון על זה בהזדמנות אחרת. בסדר? נתתי על זה שיעור בחג השבועות, אגב, בבית הכנסת שלי. על והכנעני אז בארץ. בסדר? אבל זה לא הנושא כעת. אנחנו עכשיו שואלים, מה זה ספר הברית? דבר פשוט. בסדר? אז אני אומר לכם, לכאורה עולה מדברי רשי, שבספר הברית הזה היו כתובים דברים שאינם כתובים לפנינו. עד כאן ברור. אבל, מן הסתם, הדברים שמשה כתב שם אינם עומדים בסתירה למה שלפנינו. עכשיו, הדבר הזה, ספר הברית, הוא שייך לתורה שבכתב או לתורה שבעל פה? התורה שבעל פה, הרי הוא לא חלק מהתורה שבכתב. ספר הברית, הוא לא כתוב בתורה שבכתב, אז הוא לא שייך לתורה שבכתב. אמת?
מה? אני שואל אותך שאלה. משנה, זה תורה שבכתב או שבעל פה? אני שואל אותך, זה תורה שבכתב או זה תורה שבעל פה? זה תורה שבעל פה, אבל זה כתוב. לא כל דבר שכתוב הוא תורה שבכתב. כל מה שמשה כתב בחיים שלו זה תורה שבכתב? למשל, משה כתב, אני הולך לקנות... מה? מה? כל תורה שמשה כתב היא תורה שבכתב. זאת מנין לך? אפשר לחשוב ככה, אבל אין לך הוכחה למה שאתה עושה. הרמב״ם כותב שלפני שנכתבה המשנה, היו התלמידים כותבים במחברות את דברי רבותיהם. והמחברות האלה נקראו מגילות סתרים. נכון? כך אומר הרמב״ם? אבל לא היו מפרסמים אותם, אלא זה היה רשימה אישית. בן אדם בזמן שרבי עקיבא היה מדבר, היה כותב לעצמו רשימות. מה הוא היה עושה עם הרשימות האלה אחר כך? גונז. כן? כי עוד לא הייתה רשות לפרסם תורה שבכתב, תורה שבעל פה. זה לא שהיה איסור לכתוב, אבל היה איסור לשמר את זה בכתב. נכון? זה מה שנקרא במגילות סתרים. אז יש לנו פה דוגמה למגילת סתרים של משה. אפשר לומר. כי יכול, משה כותב חלק מהתורה שבעל פה. והספר הזה לא הגיע לידינו. עד כאן ברור. לפחות לפי רש"י. אני לא אומר שאין פירושים אחרים, אבל זה פירוש אפשרי. שאני פשוט נהיה מודע לזה. כן, מה זה, איך, מהו ההרכב, מהו הבניין, המבנה של התורה. המבנה של התורה הרבה יותר מורכב ממה שאנחנו חושבים. כן. יפה, שאלה נפלא. למה סיפרו לנו את זה בכלל? למה אמרו לנו? כדי שנדע שהברית היא על התורה שבעל פה. עיקר הברית של הקדוש ברוך הוא איתנו היא על תורה שבעל פה. לא על התורה שבכתב. לפי זה מה שהיה בעל פה נשמר, לא בכתב. או? רוב התורה היא בעל פה ולא בכתב. והיא נשמרת מצוין. דווקא הדבר שעובר בעל פה נשמר יותר טוב מדבר שעובר בכתב. כי דבר שעובר בכתב אני צריך פירוש כדי להבין מה שכתוב. דבר שעובר בעל פה אני מבין את הכוונה. נכון? למשל, אם אני אכתוב לך את המשפט, העבר לי את המלח בבקשה. ואני יוצא. אתה לא, לעולם לא תוכל להבין למה התכוונתי. אבל אם אני אומר לך, העבר לי את המלח בבקשה, לפי האינטונציה, לפי הסיטואציה, לפי המצב הרוח, אתה תבין למה אני מתכוון. בסדר? כן. אני חוזר על דבריך למרות שהם קשים לי. אתה אומר, דווקא הדברים שבכתב מחייבים יותר מאשר הדברים שבעל פה. כי בדרך כלל מה שבעל פה הוא פרשנות למה שכתוב. למשל, כשכותבים הסכם, אז מה שכתוב קודם כל אחרי זה הפרשנות. עד כאן דברי קודשך. יש בעיה אחת, שזה פשוט לא נכון כל מה שאמרת. בואו נתחיל מהנקודה האחרונה. כשאנחנו כותבים הסכם, זה קודם כל בגלל שהסכמנו לכתוב את ההסכם. יש משהו בעל פה שעבר בינינו, שעכשיו בא לידי ביטוי בכתוב. הוא התמצית האפשרית, אבל ברור שהולכים לפי כוונת המחוקק, כידוע לך. כשיש בעיה בפרשנות, הולכים לפי הערכה, כמו השופט, שופט למה התכוון הכותב, לא למה מתכוון הכתוב. יש לזה השלכות. דבר נוסף, מה שבעל פה, יש לו כמובן משקל הרבה יותר גבוה ממה שכתוב. כי אם למשל, אתה שואל את עצמך, מה ההלכה בדבר מסוים? אתה קודם כל צריך לבדוק מה עושים, מה נוהגים, מה הדבר המקובל באומה. אחרי זה, אם זה מתאים לכתוב או לא, זה סיפור אחר. בסדר? כפי שכותב במפורש רבנו היי גאון, המובא בספר תמים דעים מאת רבנו הראב"ד, שמביא שרבנו היי גאון אמר שכל מה שאנחנו מקיימים את המצוות זה מפני המסורת,
ואם יתאים לתלמוד מה טוב, לא מתאים לו נורא. בסדר? טוב. כן. הנמשל הוא שדבר שבעל פה עובר בצורה הרבה יותר נאמנה מאשר דבר שכתוב. זה קצת מה? זה נוגד את מה שאתה רגיל, זה לא נוגד את ההיגיון. זה הדבר, זה מתאים מאוד להיגיון. למשל, כשאני אומר לך, תעביר לי את המלח בבקשה. יכול להיות שאני רוצה לבדוק האם אתה מבין עברית. יכול להיות שזאת הכוונה האמיתית שלי. יכול להיות שאני רוצה פשוט שהמרק יהיה מלוח, הוא תפל. יכול להיות שאנחנו רבנו ולא דיברנו שלושה ימים, וזה דרך בשבילי לפתוח איתך בשיחה. יכול להיות שזה ביטוי של תוכחה. אתה מוכן כבר להעביר את המלח? כן? כלומר, תזיז את עצמך. יכול להיות שאני רוצה בכלל לעבוד עליך. אני רוצה להראות לך שהמלחייה בכלל צדוקה. יכול להיות שאני רוצה לבדוק אם אתה ימני או שמאלי. כלומר, הרבה מאוד דברים יכולים להיות כלולים במשפט, העבר נא לי את המלח, בבקשה. מי שחי את הסיטואציה, את המעמד, מבין על מה מדובר. מי שקורא את המשפט לא מבין באיזה הקשר הוא נאמר. כדבר המפורסם, אותו אבא שלא ידע לקרוא, ובנו שלח לו מכתב, ואז הוא נתן לשכן לקרוא. ואז השכן קרא, אבא, שלח כסף. אז מה, ככה הוא מדבר? לא שולח. אחרי שבועיים, הוא מבקש משכן אחר, אולי תקרא לי עוד פעם את המכתב, אבא, שלח כסף. זה ככה אני שולח. ברור, אז הכתוב מרמה. כדי להבין את הכוונה, זה... כן, אז זה צריך את הבעל פה. לעומת זה, אם האבא, אם הבן היה מדבר עם האבא, ואומר לו, אבא, שלח כסף, בלי לכתוב שום דבר, האבא היה מבין את הכוונה. הכוונה במקרה שלנו זה שאני רציתי לו, כי פה, פשוט אני עניתי לטענה שהייתה פה, שדברים שבעל פה הולכים לאיבוד, דברים שבכתב נשמרים, ואני טענתי שזה בדיוק ההפך. דברים שבכתב, מה שנשמר זה הכתב, אבל לא יותר מזה. מאז שנכתבה המשנה, נכתבו עשרות אלפי ספרים כדי להסביר אותה. לפני כן לא היה צריך להסביר אותה. טוב. זורה היה למה? לא הבנתי. זורה היה למה? זורה היה למה? לזה? זה ההוכחה שאנחנו לא מבינים. זה שנכתבים כל כך הרבה ספרים, זה ההוכחה שאנחנו לא מבינים. אם אתה צריך כל כך הרבה ספרים להסביר לך. אז למה, אז אתה שואל פה שאלה נפלא, אז למה נכתבה התורה? נכון? אני צריך הצדקה לזה. הרמב״ם דן בזה. למה נכתבה התורה? שבעל פה. היה יותר טוב שלא ייכתב. כן? כך כתב הרמב״ם. אז הרמב״ם אומר שהמצב היה כל כך גרוע בגלל הפיזור של האומה, שהיה חייב להיות איזשהו טקסט מלכד. ברור? ככה הוא כותב. שאם לא כך, עם ישראל היה נפרד ואי אפשר היה בכלל לחבר ביניהם. מה שראה שהאומה מתפזרת אל הקצוות. מה זה אל הקצוות? קצות העולם. כן. אני חוזר על דבריך. אתה אומר, עלינו לסמוך רק על עצמנו ולקחת את המעשה בידינו. שאם לא כן, הדברים ייעלמו. תשובה, אינני מבין כלל וכלל מה אתה מתכוון לומר. הסבר. אני מתכוון לומר, שבסך הכל אנחנו צריכים להיות מאוד מעשים. כן, לא, הכל בעירת שמיים, לא ב... אני לא מבין מה זה אומר. מה הקשר בין הדברים שאני אמרתי למה שאתה אומר? למשל, מתי האדם אומר, אנחנו צריכים לקחת את עצמנו בידיים? כשאתה רואה למשל שאף אחד לא עושה כלום, אז אתה אומר, אז אני אקח את עצמי בידיים. אבל מה זה קשור לנושא פה? אנחנו מדברים על איך התורה עוברת. כן. האם התורה עוברת בעל פה או בכתב? אז אמרתי שהיא עוברת קודם כל בעל פה, יותר מאשר בכתב. עכשיו, תסביר מה הקשר של מה שאני אמרתי לשאלה שלך. קשה פשוט, אני פשוט לא מבין. אני יש קטן עברית. מה אתה רוצה? אתה רוצה להסביר אותו? לא. בסדר, לא, אז... הרי, שחכה, שהוא יסביר את עצמו קודם. לא, אני סתם. טוב, בבקשה.
הטקסט המלכד, אני אמרתי את זה על המשנה. והמשנה באמת חסר ואב או תוספת ואב, לא נורא. לא פוסל את המשנה. למה בתורה שבכתב צריך לדקדק? זה קשור לשאלה בכלל, למה נכתבה התורה שבכתב? נכון? אבל גם בלי לדעת למה התורה שבכתב נכתבה, שזה נושא רחב ללימוד, אבל עצם זה שהיא כתובה, זה אומר שצריך להקפיד על כתיבתה. כי זה עניינה שהיא בכתב. דבר שעניינו להיות בכתב, אז צריך לדקדק בו, בכתב. בסדר? אם כי גם בזה, אתה יודע, לא תמיד. אומרים באמת שינוי משמעות, כן. כן. אני רוצה להבין, התורה שבעל פה אנחנו חייבים לדקדק באמירה שלה ולא לדקדק בכתב, ובתורה שבכתב אנחנו חייבים לדקדק בכתב ולא באמירה. אכן, כן, בדיוק, כדבריך. למשל, אם הבעל קורא, קרא בתורה שבכתב, וטעה, אבל לא שינה את המשמעות, לא מתקנים, נכון? אם הוא אמר אחת או אחת, כן? מתקנים את הבעל קורא? לא. כן, אבל לא צריך, כן? הרי אחת, יש השערות. למה בכלל קוראים את התורה בבית הכנסת? למה קוראים את התורה בבית הכנסת? מה המטרה? לתקן את החזן. בשביל זה, הרי זה הספורט. הספורט של שבת בבוקר. אתה בא לתקן את החזן. כן. כן, אבל לא מתקנים טעמים, חוץ מסוף פסוק. לא, לא מתקנים, אבל אני רוצה להפוך קצת את הבכתב, לפי מה שאמרנו קודם דוגמה, בעניין של העביר. כן, הטעמים זה תורה שבעל פה של התורה שבכתב. אוקיי. דווקא הטעמים יכולים לשנות יותר משמעות מאשר ניקוד. הטעמים יכולים לשנות יותר משמעות. כן, נכון, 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 נכון. טוב, אלא. כי הפסוקים זה משה תיקן. כלומר, זה חלוקה של משה. הפסוקים. לא, לאו דווקא. ויקח ספר הברית, ויקרא באוזני העם, ויאמרו, כל אשר דיבר השם, נעשה ונשמע. מה משמעות המשפט המפורסם הזה? מה אומרים כל הדוסים? מה זה נעשה ונשמע? תעשה בלי להבין. כן? מה זה אומר? אז זה לא נכון. כי יש התחלה לביטוי. כל אשר דיבר השם. זאת אומרת, כל אשר דיבר השם ושמענו. נעשה כדי לשמוע עוד פעם. כל אשר דיבר השם, אז שמענו שהוא דיבר. ואז נעשה ונשמע עוד פעם. כלומר, כדי להבין יותר טוב, מה? כתוב נעשה ונשמע. דיבר השם נעשה ברור. כי איך אתה יודע שהשם דיבר? כי שמעת. זאת אומרת, אני כתוב ונשמע, אז כמובן לשמוע עוד פעם. איך אני אשמע עוד פעם? כי... אני מביא לך את המרכיב, מה הסיפור? לא, זה בכלל לא אותי דבר. כי כל אשר דיבר השם, זאת אומרת, ושמענו, מה פירוש ששמענו? הבנו, אבל הבנו הבנה מסוימת. אם אני אעשה, אני אבין את זה עוד יותר טוב. לשמוע, הכוונה להבין, כידוע. מה אתה אומר? טוב. יש פה שאלה במסך של האינטרנט. מישהו שאל אותי, איך אתה יודע את השאלות? אז אני מסביר. יש כאן מסך קטן מצד ימין שלי, ששם מופיעות השאלות. מה המשמעות שהברית היא על תורה שבעל פה, ולא על תורה שבכתב? וואה. זו שאלה גדולה. תורה שבעל פה, זה אומר שהתורה היא דבר חי. היא דיבור אלוהי המלווה את האומה לדורותיה. לעומת זה, תורה שבכתב זה טקסט שמונח מן העבר, וכל מה שאני צריך לעשות כדי להבין אותו, זה לעשות שחזור של ארכיאולוגיה רוחנית. להבין למה התכוון הכותב בשעה שהוא כתב.
ואז ככל שאני אתרחק יותר בזמן מן הכתיבה, הסיכוי שאני אבין על מה הוא מדבר, הולך ונעמוד. מה שאין כן, אם יש תורה שבעל פה, זה אומר שבכל רגע נתון, בכל דור ודור, דבר השם ממשיך להופיע דרכנו. ולכן אני יודע שיש ברית ביני לבין השם. זה דבר פשוט. הלאה. ויקח משה את הדם, ויזרוק על העם, ויאמר, הנה דם הברית אשר קראת השם עמכם, על כל הדברים האלה. ויעל משה ואהרון נדב ואביהו, ושבעים מזקני ישראל, ויראו את אלוהי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר, ועצם השמיים לטוהר, ואל אצילי בני ישראל לא שלח ידו, ויחזו את האלוהים, ויוכלו, וישתו. טוב, ברור שכל הביטויים האלה הם ביטויים נשגבים, שקשה להבין על מה מדובר, מה זה ויראו את אלוהי ישראל, ומה זה תחת רגליו, ומה זה מעשה לבנת הספיר, ומה זה עצם השמיים לתואר. מה אתה אומר? תארים של הפעולות של הקדוש ברוך הוא. זה נכון, השאלה על איזה פעולות מדובר. מה זה לבנת הספיר? מה זה עצם השמיים? מה זה תחת רגליו? יש פה הרבה הרבה שאלות. שהן שייכות, אפשר לומר, זה דברים שניתן להבין אותם מתוך סתרי תורה. זאת אומרת, ברור שהמראות האלה מראות נבואיים. מראות נבואיים שזכו להם אותם יחידי סגולה. כן. עכשיו, בכל מקרה, כל מה שכתוב כאן, המזבחות, אדם שמחלקים אותו לשניים, חצי אדם על המזבח וחצי אדם שהוא זורק על העם. כל הדברים האלה הם בעצם כניסה לברית. זה בעצם דומה, זה בעצם פעולת הגיור של עם ישראל באותה שעה. כלומר, מאותה שעה נכנסו לתורת משה. בסדר? זה גיור בדרך מה? זה גיור בדרך אחרת מקובל. נכון. במקום... כן? במקום מקווה זרק עליהם דם. כן, הגמרא ככה אומר. לא, לא, לא. ברית מילה הם עשו. אבל מה עם מקווה? לא, במצרים. אהו, במצרים הם עלו. צריך מילה, טבילה וקורבן. נכון? המילה הייתה במצרים. התבילה הייתה... אלה שמלו בימי יהושע, למה הם שינו את הסדר? הם לא היו צריכים להתגייר. אבל אלה שהיו בימי יהושע לא היו צריכים להתגייר, הם היו כבר ישראל. הם היו רק צריכים לעשות, יקיים מצוות ברית מילה, כמו כל ילד שנולד. היו. ככה. מה? כל זה? טוב, על כל פנים, כל זה, אפשר לומר, סיום של שלב ראשון בהיסטוריה של המצוות. השלב הראשון זה כל המצוות מהאדם הראשון, בעצם, ועד מתן תורה. מכאן ואילך, יש סוג אחר לגמרי של מצוות, זה המצוות של הר סיני. מה ההבדל בין מצוות אלה למצוות אלה? המצוות עד אז הן פרי של אבולוציה, של התפתחות. כשיש יחיד הנמצא ראוי לקבל מצווה, הוא מקבל אותה באופן הדרגתי, לאט לאט. מכאן ואילך, המצוות נובעות מדבר השם אל הכלל. זה דיון שלם במשנה במסכת חולין בין רבי יהודה לבין החכמים. מה מעמדן של מצוות שניתנו לפני מתן תורה? למשל, גיד הנשא. נכון? גיד הנשא. אסור לאכול גיד הנשא. איפה זה כתוב? ספר בראשית. על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשא אשר בכף הירך, כי נגע בכף ירך יעקב בהאבקו עמו. נכון? כתוב.
באותה שעה, בני ישראל, האם היה מותר להם לאכול סוס? היה מותר. האם היה מותר להם לאכול גיד הנשה של הסוס? לא. שאלה, אדם בימינו, אדם מישראל, שאוכל גיד הנשה של סוס, האם הוא עבר על איסור גיד הנשה או לא? אתה אומר שכיוון שהתורה אסרה לאכול את הסוס, ממילא אין צורך לאסור את גיד הנשה של הסוס, ולכן הוא עובר רק על איסור אכילת סוס, אבל לא על אכילת גיד הנשה. נכון? אתה סובר כמו חכמים. רבי יהודה אומר שלא. רבי יהודה אומר שמי שאוכל גיד הנשה של בהמת מאה, גם כן עובר על איסור גיד הנשה. והראיה שלו, זה שהרי המצווה הזאת כבר הייתה קיימת בימי יעקב, ואז היא הייתה חלה גם על גיד הנשה של בהמת מאה, ולכן האיסור לא זז ממקומו. עד כאן דעת רבי יהודה. חכמים אומרים, לא, ניתנה תורה ונתחדשה הלכה. כלומר, כביכול, מצוות גיד הנשה ניתנה ליעקב ובניו עד מתן תורה. ממתן תורה ואילך עושים ריסט. מוחקים את הכל ואוסרים מחדש את גיד הנשה, אבל רק בבהמה מותרת באכילה. טוב, אז השאלה מפה, אנחנו יודעים שאסור לאכול גיד הנשה, אז זה סיפור אחר. אבל קודם כל, כאילו, ניתנה תורה ונתחדשה הלכה. הדבר הזה מלמד אותנו דבר חשוב, שהמצוות, אפילו המצוות שקדמו למתן תורה, מקבלות ערך אחר משעת מעמד הר סיני. מה הערך החדש שלהם? הלאומי, יפה. זה במדרגת הכלל, לא במדרגת הפרט. זה משנה גם את ההלכה עצמה. שעד אז היה אסור גם גיד הנשה של בהמת מאה, ומכאן ואילך מותר גיד הנשה של בהמת מאה. מותר, זאת אומרת שאם אדם ייאלץ לאכול סוס, מכל סיבה שהיא, אין הוא צריך לדקדק שלא לאכול את גיד הנשה של הסוס. בסדר? מה שנתקל לפי רבי יהודה, שאם אדם נאלץ לאכול סוס, ייזהר לא לאכול את גיד הנשה שלו. מה אתה אומר? זה היגיון, בחיה שלא אוכלים אותה בדרך. דיברנו על זה, לא, דיברנו, הבנתי, אבל זה דברים שכבר אמרנו, כן. נכון. עכשיו, בואו נראה לרגע אחד. כן. אני יכול לעשות את העבודה הזאת. עכשיו. פסוק י"ב. פסוק י"ב מראה בעצם על המעבר אל הסגנון החדש. ויאמר השם אל משה, עלה אליי ההרה, והיה שם, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי לאורותם. כלומר, מכאן ואילך התורה מקבלת ערך חדש. אז מה שכתב משה את ספר הברית ואת כל המשפטים, זה באמת תורה חדשה. הייתי אומר, בעלת ערך אחר לגמרי. זה התורה שלפני הגילוי. מה שהגמרא מכנה לפני הדיבור. וכאן זה התורה מהדיבור ואילך. עד כאן מובן? טוב. עכשיו, פסוק י' ב' הוא באמת פסוק מורכב ביותר. מה? זה נשמע שפסוק ז' מדבר על אז זה ביוק העניין. יפה. כל אשר דיבר, לפי זה אפשר לפרש, יפה. אפשר לפרש ככה. כל אשר דיבר השם עד עכשיו בבחינת תורה ליחידים נעשה, ועכשיו נשמע את זה בבחינת תורת הכלל. זה יהיה סגנון חדש. פסוק י' ב'. פסוק י' ב' יעסיק אותנו, כי הוא פסוק מורכב. ויאמר השם אל משה, עלה אליי ההרה והיה שם, ואתנה לך את לוחות האבן, והתורה, והמצווה. אשר כתבתי להורותם. כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר, יש לי חבילה לתת לך. החבילה הזאת כוללת הרבה דברים. לוחות האבן, והתורה, והמצווה. מה זה שלושת הדברים האלה? הגמרא אומרת, במסכת ברכות, לוחות האבן, אלו עשרת הדיברות. משכנע? משכנע, נכון? כי הרי מה כתוב בלוחות האבן? עשרת הדיברות. והתורה, מה זה התורה?
אומרים חז"ל, תורה זה מקרא. דיינו, אומר רש"י, חומש. ככה כתוב רש"י, חומש. למה זה נקרא מקרא? שמצווה לקרוא בתורה. טוב, דברי רש"י באמת קשים. האם לבנת הספיר, יש פה מישהו ששואל, האם לבנת הספיר רומז לדבר מלאכותי בניגוד לאבן ספיר אצל יחזקאל? תשובה? כן. עיין רש"י, מה שהוא כותב שם, לבנת הספיר זה רמז השיעבוד שהיו עסוקים במעשה לבנים. כן? רש"י מפורש. אבל אני בכוונה לא נכנסתי לעומק של המחזות האלה. מי שמעוניין, יש הסברים אצל המהר"ל וגם במורה נבוכים. הנה עוד שאלה הגיעה. הבהמות, אם הן טהורות או טמאות, כמו אצל נוח, ואם כן, מה תועלת הייתה בידיעה זאת? אני חוזר על השאלה. הבהמות, אם הן טהורות או טמאות, כמו אצל נוח, ואם כן, מה תועלת הייתה בידיעה זאת? תשובה, לא הבנתי את השאלה. אפשר פשוט לנסח את זה יותר טוב, אני אבין, מה? הוא שואל על פרשת נוח. למה כתוב תאורה ואיננה תאורה לגבי אצל בני נוח? אצל נוח. בשלב הזה מכאן ולך לכאורה יש תאור ויש תמיד ציווי אלוקים. אבל לפני כן כתורה פרטית, מה שייך תאור ותמה? מה שייך תאור ותמה אצל נוח? תשובה, תאור להקרבה או תמה להקרבה? להקרבה במזבח. כלומר, מחוסר עבר או לא מחוסר עבר? ועיין... כן, עיין בפירוש של הנציב מוולוז'ין בהרחב דבר על הפסוק הזה של בהמה טהורה וכו'. אני לא חושב שדעת את התשובה של הרב. כאשר הקדוש ברוך הוא מצווה את נוח, הוא אומר, מכל הבהמה טהורה... טהורה כוונה מותר הראויה להקרבה על ידי בן נוח. זה לא קשור למחוסר עבר או לא בגלל... זה כן נקרא, זה מחוסר עבר ולא מחוסר עבר. בהמה מחוסרת עבר היא טמאה להקרבה. זה הכוונה. כי הוא עתיד להקריב מהן. ויש אומרים, תאורה או לא תאורה, שתימאו דרכיהם או לא תימאו דרכיהם. האם כשהיה, יש פה עוד שאלה, האם כשהיה מותר לאכול בהמת מאה, זה היה קשר אבל מסריח, או שמה לא היה הבדל בין סוס לכבש? תשובה, זה היה קשר ולא מסריח. הלאה. אלא יכולה להיות מה שנקרא מידת חסידות של גדולי עולם שכבר הרגישו מראש את מה שעתיד להיעשר ואז החמירו על עצמם. אבל מצד עצמו זה קשר למהדרין. בואו, אני אוהב שאלות ככה מנוסחות טוב. יפה. כל הכבוד ליניב. בואו נחזור לתורה, כן? את לוחות האבן והתורה והמצווה. אז חז"ל אומרים, לוחות האבן אלו עשרת הדיברות, נאמר שבשלב הזה השתכנענו. והתורה, אומרת הגמרא, התורה זה מקרא. ולמה נקראת התורה מקרא? שמצווה לקרות בתורה, אומר רש"י. זה קצת מוזר. והמצווה, אומרת הגמרא, זו משנה. זה מתחיל להיות בעייתי. משנה? המשנה נכתבה על ידי רבי יהודה הנשיא משהו כמו 1,800 שנה אחרי מעמד הר סיני. 1,700 שנה אחרי מעמד הר סיני. לכן קשה לקבל שהמשנה ניתנה כאן. אבל האמת היא שגם ההסבר, התורה זה מקרא, קשה לקבל. כי הרי המאורעות הכתובים בחומש עוד לא התרחשו באותה שעה. אז איך יכול להיות שמשה מקבל ספר שבו כתובים דברים שעוד לא קרו? לא סביר בכלל, נכון? עכשיו הגמרא מוסיפה עוד קצת תמיהה, אומרת אשר כתבתי לאורותם. מה שאשר כתבתי, אלו נביאים וכתובים. לאורותם זה תלמוד. מלמד שכולם ניתנו למשה מסיני.
ואז עוברים לשורה הבאה בגמרא, בגלל שצריך להספיק את הדף היומי. אבל הדברים הם תמוהים לחלוטין. איך אפשר להגיד על ספרים ועל נבואות שנאמרו הרבה יותר מאוחר, שהם ניתנו למשה מסיני? מובן את השאלה? כן, אבל אני אומר, באיזה מובן זה ניתן? האם משה קיבל משל את פרשת קורח? אם הוא קיבל את פרשת קורח כבר כאן, אז למה כשקורח בא נגדו הוא נלחץ? אז מישהו אמר לי, כן, כי הוא רצה לקיים מה שכתוב בתורה, שהוא צריך להיות נלחץ. אז זה לא מסתדר. ברור שכשחזל אומרים שניתנה, אז התורה שהיא בכתב, זה לא כפשוטו. אז מה זה אומר? אני רגיל להשתמש במשל של האינפוזיות, כידוע. כן? לא יודע אם ראיתם פעם אדם בבית חולים שמכניסים לו אינפוזיה. אז פעם מה שהיו עושים, היו לוקחים מחט, והיו מדביקים את זה עם טייפ כזה, עם סלו טייפ כזה. ואז כל פעם שהיו צריכים מחדש להזין אותו, היו צריכים עוד פעם לעשות חור, לחפש בתוך הוריד, זה הנורא. מצאו הרופאים טכנולוגיה, טכניקה חדשה. מה שהם עושים, הם שמים כאלה צ'ופצ'יקים, מודבקים, וכל פעם שרוצים להכניס האינפוזיה, פשוט החור כבר קיים. ואז מכניסים את המחט בתוך הפלסטיק. ואם אדם זקוק למספר מוצרים, אז שמים לו 2, 3, 4 אפילו כניסות כאלה, וכל פעם שצריך מביאים את הצ'ופצ'יק, מביאים את השקית, מכניסים. בעצם, הפתחים האלה הם האינפוזיה בכוח. הם הפתיחות של אותו אדם לקבל את החומר הנדרש. ניתן לומר שמה שניתן אז בהר סיני, זה חמשת האינפוזיות הבסיסיות. אינפוזיה לקבל את 10 הדיברות. עוד אחת כדי לקבל תורה שבכתב. עוד אחת כדי לקבל את התורה שבעל פה. עוד אחת כדי לקבל נביאים וכתובים. ועוד אחת כדי לקבל את הגמרא. או נגיד במילים אחרות, הסוגיה נפתחה אז. מכאן ואילך אדם נכנס לנושא. זה כמו למשל, אדם אומרים לו, תשמע, יש שיעור. כדי לשמוע את השיעור, אתה צריך להירשם לישיבה. ברגע שהוא נרשם לישיבה, הוא תיאורטית יכול לשמוע את כל השיעורים שעתידים לבוא. אבל צריך קודם כל להירשם לישיבה. הוא עוד לא נרשם, הוא עוד לא שייך לשיעור. אז אותו דבר גם פה, זה בעצם היה תופס הרישום של בני ישראל לחמישה קורסים. יש קורס 10 הדיברות, קורס מקרא, קורס משנה, קורס נביאים וכתובים, קורס גמרא. זה התחיל אז. כן. מה עם תורת הנסתר? היא לא כתובה כאן. נכון? היא לא כתובה. אז דיברנו על זה קצת בשלשום, נכון? דיברנו על זה. כתוב היה על משה. נכון? כן. אבל פה זה לכלל. והיה על משה, הוא לקח את תורת הנסתר. עלית למרום, שבית שבי. שבי, ראשי תיבות, שמעון בן יוחאי. תורת הנסתר. לקחת מתנות באדם. מה? אז, ודינה לך את לוחות האבן בתורה והמצווה שכתבתי לאור אותם. עכשיו, יש פה הרבה דברים לגלות אם כך. מה עניינה של המשנה? מה אתה אומר? נכון. נכון. טוב. תשובה. הגוי לומד מזה שעם ישראל קיבל תורה. זה חלק מה שהגוי צריך להבין כשהוא קורא את הפסוק הזה. לא, הוא מבין. הוא מבין שעם ישראל קיבל תורה ומצווה. בסדר? זה חשוב שהוא ידע שעם ישראל קיבל תורה ומצווה. עכשיו, בואו נחזור לנושא. כתוב כאן, התורה והמצווה. התורה, אומרת הגמרא, זה מקרא, והמצווה זו משנה. אז אם אני רוצה לדעת את מה שאני צריך לעשות, לאיזה חלק של התורה אני צריך לפנות? לתורה או למצווה? למצווה, כי זה כלשונה. מצווה זה מה שאומר לי, מה שעושים. יוצא לפי זה שהמקור של ההלכות הוא התורה שבכתב או התורה שבעל פה? כן.
על סמך מה אתה אומר את זה? על סמך מה שקראנו עכשיו או על סמך הידע המוקדם? מה קראנו עכשיו? מה אני אמרתי? אני חוזר מההתחלה כי אני רואה שלא הקשבת. כתוב, והתורה זה מקרא. והמצווה זו משנה. שאלה, מקרא זה תורה שבכתב או תורה שבעל פה? כן, מצווה או משנה זה תורה שבעל פה או תורה שבכתב? תורה שבעל פה, נכון? עכשיו, אם אני רוצה לדעת מה אני צריך לעשות, אני צריך לפנות לתורה או למצווה? למצווה, נכון? כן, מצווה, פירושו, מה שצריך לעשות. מסקנה, ההלכה מקורה בתורה שבכתב או בתורה שבעל פה? בעל פה, נכון? בסדר. מה? זה פסוק בפשט זה לאור אותם, אז יש לו שם אותו חשיבות. לאור אותם מה? את כל מה שאומר, לכל דרך. אבל, מי, אבל אני רוצה לדעת, כשאני רוצה לדעת מה אני רוצה לעשות, אני שואל את עצמי, איך אני מתפלל? באיזה, לאיזה חלק של התורה אני צריך לפנות? לתורה שבכתב או לתורה שבעל פה? שבעל פה. כן, זה מה שעולה מפה, נכון? כי התורה שבעל פה נקראת מצווה. יוצא לפי זה, שהתורה שבעל פה מקורה ישיר מסיני ואיננה פירוש לתורה שבכתב, כפי שרגילים בטעות להבין. נכון? אז מה היא? היא, מה היא? כן. היא הדבר השם האומר לי מה לעשות. כלומר, אם אני רוצה לדעת, משל, איך מניחים תפילין? אני הולך למשה ואני אומר לו, משה, איך מניחים תפילין? מה אומר לי משה? מניחים ככה וככה. רגע. אני יכול להגיד משהו? טוב. אני הולך למשה, אני אומר לו, משה, אני זוכר כשיצאנו ממצרים, אתה אמרת שאנחנו צריכים שהדברים האלה יהיו לתותפות בינינו. האם תכתוב את זה פעם או לא? אני עוד לא יודע. אולי אתה תכתוב, אולי אתה לא תכתוב. אני זוכר שאתה אמרת שהדברים יהיו לתותפות בינינו. משה, איך עושים את זה? ואז משה אומר, מניחים תפילין ועושים אותם ככה וככה. הכל תורה שבעל פה. בסדר? אם כן, המקור, איך אני יודע איך מניחים תפילין? אני יודע את זה מהתורה שבעל פה, ולא מהתורה שבכתב, כי התורה שבכתב עוד לא הייתה. אבל זה עדיין פירוש של התורה שבכתב. אז זה בדיוק ההפך ממה שאמרנו. זה בדיוק ההפך ממה שאני אמרתי. ודאי שיש סתירה בין מה שאני אומר ומה שאתה אומר, זה בדיוק הפוך, פשוט. לא, אתה לא צריך להסביר למה, פשוט אתה אומר הפוך, אני קובע. זאת אומרת, לא, באמת, אי אפשר כל דבר להתווכח. פשוט מאוד. נאמר, כשמשה אמר שהדברים יהיו לתותפות בינינו, זה לא היה כתוב. זה היה רק תורה שבעל פה. בכלל, כל הפסוקים שבתורה, לפני שהם נכתבו, הם היו קודם כל נאמרים. הם היו תורה שבעל פה. עכשיו, בא האדם, שומע מפי משה שהוא צריך לעשות כך וכך, בשבילו, מכאן ואילך, הכל תורה שבעל פה. גם אם הוא לא יראה בחיים שלו את הפסוק הזה בתורה, וגם אם הפסוק לא ייכתב בתורה, זה עדיין יחייב אותו בתור תורה שבעל פה. זאת אומרת שהתורה שבעל פה איננה הפירוש לתורה שבכתב, אלא היא זרם של תורה עצמאי מן התורה שבכתב, הבא אלינו מסיני. זה מה שכתוב כאן. ותנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה. אומרים חז"ל, מלמד שכולם ניתנו למשה מסיני. כלומר, גם התורה שבעל פה מקורה ישירות ממשה. אז אני, אז היא לא פירוש לתורה שבכתב. כן. הרב פיירבר, פסוק יפה, שבאמת היא נתנה מחדש. התורה שבעל פה נתנה שוב מחדש. נכון. עם מהות גם קצת אחרת. נכון. ואני חושב שגם חז"ל, בכתיבה של המשנה והגמרא, כל הזמן חוזרים לפסוקים שנאמר. אתה שואל פה שאלה יפה. אם כך, למה התורה שבעל פה אומרת בכל מקום שנאמר או דכתיב, כן? והתורה אמרה ואז מביאים פסוק, כן? לכאורה, זה סותר למה שאני אומר. שרואים שהתורה שבעל פה כל הזמן מסמיכה את דבריה לתורה שבכתב. אני קודם כל מסביר את השאלה. ברור, יש פה שאלה. אם התורה שבעל פה היא המקור לידיעה של ההלכות, אז למה צריך להסמיך את זה לפסוקים? שאלה טובה? טוב. תשובה. א', זה ג'סטה שעושה התורה שבעל פה לתורה שבכתב. ב', היא עושה את זה כדי לעשות ייחודים. כי אנחנו רוצים לייחד את שתי התורות. כי הרי אנחנו יודעים שאותו אלוה שנתן את התורה שבעל פה, הוא בעצמו אותו אלוה שנתן את התורה שבכתב.
לכן לא ייתכן שלא יהיה רמז לזו בזו. כלומר, הכרחו שבתורה שבכתב יימצא רמז לתורה שבעל פה, אף על פי שאין זה פשט הכתוב. כך שאנחנו לא צריכים להבין מה פשט הכתוב כדי לדעת מה עושים. כי כדי לדעת מה עושים, אני פשוט סומך על התורה שבעל פה. כל ההלכות הם למשה מסיני, מצד האמת. נכון, נכון. הרבה אומרים, הלכה למשה מסיני. ובלי שזה כתוב. לא כתוב, אז מה אם לא כתוב? ולפעמים יכול להיות כתוב הפוך. כן, איך כתוב בתורה? עין תחת עין. כאשר יינתן מום באדם, כן יינתן בו. אז זה מוכיח דווקא שזה קבוצה כוללת, שהתורה שבעל פה כוללת את הבכתב ולא הפוך. נכון. כי עכשיו אני פה רוצה להוסיף עוד הערה. איך אני יודע שזה התורה שבכתב? זה מסורת בעל פה. זאת אומרת שגם התורה שבכתב מקבלת את סמכותה מהתורה שבעל פה ולא להפך. נכון? ככה זה יוצא. זאת אומרת שבסופו של דבר כל התורה כולה היא ביסודה בעל פה, חלק מהתורה שבעל פה נכתב. החלק הראשון של התורה שבכתב, החלק הראשון של התורה שבעל פה שנכתב, הוא החומש. כן, מה אתה אומר? התורה שבכתב זה בעיקרון רק חמישה חומשי תורה. נביאים וכתובים זה בכלל מה שכתוב בהמשך, אשר כתבתי. אלו נביאים וכתובים. זה משהו בפני עצמו. כן. יש לי שאלה בקשר לתפילים. ושמי שואלה, אני מיישב את זה וזה, ויש לי שאלה בקשר לחמין. כל מיני דברים מסוג הזה. אי אפשר להעביר לכאורה את המשנה במתכונת הזאת. זאת אומרת, טכנית, זה לא עובד. רש"י. אם אתה רוצה ללמד מישהו, אתה רוצה ללמד קבוצה, כן? זה לא שכל אחד עכשיו ניגש לרב ושואל אותו. הרב נותן שיעור, לא במתכונת ההפוכה. הקשב לה. הגמרא, במסכת עירובין, אומרת, נכון, כיצד סדר משנה? משה מלמד את אהרון, אחר כך אהרון, כלומר, שנה לאהרון את פרקו, הושיב אותו מימין, נכנסו נדב ואביהו, וכו', כן? זה מסתדר לי, מה שלא מסתדר לי, מה שלא מסתדר לי, מה שלא מסתדר לי, לא, זה יכול להיות ככה, אבל ברור שזה לא היה 600 אלף שאלות כל יום, אלא היו שיעורים מסודרים. 40 שנה במדבר זה מספיק כדי ללמד את הכל, לא? ישיבה של 40 שנה. יש מישהו שלמד בישיבה 40 שנה? יש אולי כמה פה ושם. טוב, עד כאן להיום.